הגיע רכב של ערבי ישראלי, והיו פה כאיזה, אני מעריך כ-100 איש פה בחוף, התנפלו עליו, רגמו אותו באבנים, בעלות, בעיתות, הניחו אותו על הרצפה, הניחו במרכאות, זרקו אותו על הרצפה, הוזב דם, לא הייתה משטרה. הרסו את החנות. זגוגיות, דלתות נופצו, אבנים, יש עלות פה, שלא נדע. גרוע, זה לא אנחנו. זה לא אנחנו. אנחנו חיים באותה מדינה, באותה אדמה. היא פשוט מחולקת. בואו נשתף פעולה. באמת, אנחנו חיים כל כך טוב בדו-קיום ביחד, למה לבוא ולהרוס? במיוחד זה אנשים, לדעתי חיצוניים, שבאים ומתפרעים והורסים. זה לא מתאים מה שקורה פה, זה לא מתאים. אני באמת רוצה שיפסיקו עם זה. קשת, באמת, משני הצדדים, תפסיקו, תפסיקו עם זה, זה לא מכבד. תנו לנו לחיות ביחד, בדו-קיום, בשקט. אל תחזירו אותנו לשנות ה-30-40 עם כל ההתפרעויות, כל הוונדליזם.